בוקר טוב, נותן לאלוהינו ולכולם שהכל נהיה מדברו. כן, נראה את סימן קוף סמך ד', זה סימן קצת רחוק להשתמש בו, אבל צריך לדעת בו, אז דווקא כשיש מיעוט ציבור, אני מבין שחלק גדול נסו להתחייל היום ועוד כמה אירועים, אז כן, אומר הטור, אמר רב, נוטל אדם ידיו שחרית ומתנה עליהם כל היום. כתוב בספר המצוות, הולכי דרכים חשובים כשעת הדחק. ואם אחר שיתנה שחרית נזדמנו למים, לא יברך, יש אומרים נוטל ומברך, יראה שפסק אותו לשון שלא מתיר עליו בשעת הדחק. כן, אז נסביר מה זה. אמר רב, נוטל ידיו שחרית ומתנה עליהם כל היום. כלומר, נטילת ידיים, אומר רב, אפשר לטול פעם אחת בבוקר, וזה מועיל לכל היום. ויש אומרים בגמרא, אמר לו רבי אבינה לבני פקטה דערבות, אמר להם לאותו מקום, כגון אתון, דלושכיך לחומיה, משהו ידייך ומצפרה, ואתנו עליו, אין לכם הרבה מים. אז תטלו ידיים בבוקר ותתנו עליהם, ויועיל לכם כל היום. איקא דאמרי בשעת הדחק אין שלא בשעת הדחק לא, ופליגא דרב, לפי זה רבי אבינה חולק על רב, כי רב לא יתנה בשום דבר, אומר רב מתנה אדם, נוטל אדם שחרית ומתנה עליהם ומועיל לו לכל היום, רב לא מסייג את זה בתנאי, ואיקא דאמרי אפילו שלא בשעת הדחק נמי, והיינו דרב, זאת אומרת יש מחלוקת בגמרא, שתי דעות בגמרא, האם יש דעה כזאת שזה דווקא בשעת הדחק או לא, רב אומר בפשטות נוטל אדם שחרית ומתנה עליהם כל היום, וכתב הראש, ועבדינן כי אילישנה דלא פליגא דרב, זאת אומרת, עושים כמו הלשון של רב שאומר בפשטות יכול אדם ליטול לכל היום, וכן כתב הרשב"א וכולי, וכי בטילת ידיים הלוך אחר המקל, אבל רבינו חננאל פסק אילישנה דמחמיר, שזה דווקא בשעת הדחק יכול להתנות, ליטול ולהתנות עליהם ותמו עליו, רבינו יונה, למה? זאת אומרת, שמח, על מה ידמרין על בגמרא, מים ראשונים האכילו את החזיר. מה פירוש? מים ראשונים האכילו את החזיר? אדם נטל ידיו קודם והתנה על הידיים שלו, והוא לא, וכשהוא בא לאכול, הוא לא נטל ידיים. אז כשראו אותו שהוא לא נטל ידיים, חשבו שהוא לא יהודי, והגישו לו בשר טרפה. למה? כי הוא לא נטל ידיים. מים ראשונים האכילו את החזיר. זאת אומרת, לכן אומר רבינו חנן, אל תסמוך על נטילת שחרית, לא, לא אפשר, אפשר לסמוך, אבל זה עלול לגרום להרבה מרין בישין. זה דבר מעשי היום גם. נניח בצבא, איפה אין מים? נניח שבצבא נתקלים וזה, אין עוקב מים, אין זה, אז עובדים ידיים שחרית ומתנה עליהם. באים החבר'ה ורואים שהבחורים אוכלים בלי נטילת ידיים, אז מה הם רואים? מה, הם אומרים, בסדר, אפשר כבר להשמיע עליהם דיסקים של כל מיני, להראות להם תמונות, סרטים, כי הם לא דתיים, פסקו להיות דתיים, כי לא נותנים ידיים. אז נטילת ידיים היא סימן המילטה. כן, מפני חשש הזו, שמא יבואו להכילו מאכל איסור, כשיראו שאינו נוטל, פסק להחמיר, שאינו להתנות אלא בשעת הדחק, כן, והם רואים פה כמה וכמה דעות על הדבר הזה. באותו עניין, התוספות מקשים, יקשו התוספות שכתוב, נוטל אדם ידיו שחרית, והרי אמרים לנו פרק ערבי פסחים, הנוטל ידיו לא יקדש, משום דקידוש מפסיק בנטילת ידיים לסעודה, זאת אומרת, אדם נוטל שחרית, יש לו הפסק גדול, אבל לא נורא, שומר את ידיו שלא יתנף אותם ולא יסיר דעתו, אז זה בסדר. אומרים התוספות, הרי כתוב, הנוטל ידיו לא יקדש, כלומר, מי שיקדים ונטל ידיו בפני קידוש בשבת, אז לא יקדש, משום דקידוש מפסיק בנטילת ידיים לסעודה, אז אם קידוש מפסיק, בטח שכל היום מפסיק, אדם נתן בבוקר ובצהריים הוא אוכל פת בלי נטילת ידיים, ודאי שהיה לו הפסק במשך כל היום, אז איך אפשר? ואמרים לנו בפרק אלו דברים, מוזגים את הכוס ואחר כך נוטלים ידיים, ואומר רבינו תם, דעני מילי כשמתנה שחרית, אומר רבינו תם, זה דווקא, אם בתחילת היום זה לא מובן כל כך מה ההבדל שחרית או לא, מתנה שחרית בתחילת היום, אז זה מועיל לו לכל היום, אבל אם הוא אוכל סעודה, צריך ליטול ידיים לסעודה. למעשה מביא פה בית יוסף את הפירוש הנוסף של רבנו יונה, ואומר שכנראה זה גם דעת רבינו תם, ומה הפירוש של רבנו יונה? רבנו יונה פירש, מה שיקשו התוספות, הכוונה היא, מאחר שנוטל ידיו לאכול, יש לו לאכול מיד.
אם אדם נוטה לפני סעודה בכוונה לאכול סעודה, אז הוא לא יכול להתנות עליהם, כי הוא נוטה לצורך הסעודה, כלומר הוא יכול להתנות נראה, אבל הוא נוטה לצורך הסעודה, אז תכף לתילה סעודה, והקידוש יפסיק ויכול. אבל כשהוא נוטה לשחרית, הוא לא נוטה לצורך סעודה, אז זה מועיל לו, כי הוא לא חייב לאכול סעודה, הוא לא נטה לצורך הסעודה. מה זה לא נטה לצורך הסעודה? הוא אומר, אני נוטה לידיים, כדי שכל היום אני אוכל לאכול בלי נטילת ידיים. אז הוא נטה לצורך סעודה, אבל לא סעודה של עכשיו. אם נוטה לסעודה של עכשיו, צריך ליטול באמת ולאכול מיד, אבל אם נוטה לצורך סעודה שלא של עכשיו, אז לא חייב ליטול לצורך זה. השולחן ערוך עצמו אומר, נוטל אדם ידיו שחרית ומתנה עליהם כל היום אפילו שלא בשעת הדחק, זאת אומרת כשיטת רב ללא אפילו שלא בשעת הדחק, ובלבד שלא יסיר דעתו מהם ולא יתנפם, ואם מים מצויים לו טוב שיחזור ויטול ידיו אבל לא יברך. אם בכל אופן יזדמנו לו מים, אז יטול ידיו אבל לא יברך. למה לא יברך? כי הוא כבר ברך בהתניה הראשונה. הפוסקים מביאים לזה ראיה מפסח, בפסח אנחנו נוטלים ידיים, קדש אורחץ, נוטלים ידיים בלי ברכה, ונוטלים לצורך דבר שטיבולו במשקה, ואף על פי כן, לכאורה יכול להתנות על הידיים האלה, זה לצורך דבר שטיבולו במשקה, זה לא לצורך סעודה, כלומר לא לצורך פת, יכול להתנות שהנטילה הזאת תועיל לו גם להמשך, אבל אחר כך הוא מגיד ורוחצה, ונוטלים עוד פעם ידיים ומברכים. אז למה מברכים? כי בנטילה הראשונה לא ברכנו. מה קורה באמת לפי שיטת הגרא, וכמדומני גם הרמב״ם שמברך גם בנטילה הראשונה ולא מסיר דעתו, אז אני צריך לבדוק מה שיטתם בעניין הזה. כן, מכל מקום זה ראיה שגם אם נוטל ידיו כשמתקרב לסעודה ויש לו מים, ייטול ידיו פעם נוספת, ואם ברך בראשונה לא יברך. הרמב״ם מביא פה את שיטת רבנו יונה, למה נתנאי דווקא בנטילה שאינה צורך אכילה, דום ידי נטילת שחרית, אבל אם נוטל לצורך אכילה לא מהנתנאי באותה נטילה, לא מהנתנאי, מדייקים. המגן אברהם אומר כן, אבל אם נוטל ידיו למשל לפירות ואומר עכשיו אני לא רוצה ליטול פת, בעוד שעה לאכול פת, בעוד שעה אני אוכל פת, זו נטילה שלא לצורך סעודה ואפשר להתנות עליה, וזה לא משנה שחרית או לא שחרית, אלא במשך כל היום אפשר להתנות, ליטול לא לצורך פת, ואחר כך לשמור את ידיו. נראה בהמשך גם את דברי האחרונים קצת יותר, אבל להיום די לנו בזה. בוקר טוב.